אקשן! אחת. אתה יכול לצאת? יש לי רק 5 דקות לצלם. עד שיגמר לי הכרטיס. 5 דקות של גיל במצב סטטי. סטציונרי. 19 שניות עברו ואין התקדמות. סטגנציה. אני רואה שיש שם עוגות. אני רואה שיש שם עוגות. אני רואה שזה... יש גם ננה מסולסלת, כל מיני. או, עכשיו רואים רק רגליים. איך אתה מסכם את היום הזה מבחינת ההספק, מצב רוח, 4 שעות זה הופך לעבוד. דיפרסיה, מניה דיפרסיה? אנחנו צריכים לדבר על האדם השלישי. האדם השלישי היה דווקא לטובתי היום. אנחנו צריכים לדבר דווקא על האדם הרביעי והחמישי שדיברנו עליהם קודם. תשמע, הכל יכול להיות שערה בכוס תה, כן? אני לא... הבן אדם עצמו לא יודע כלום. יכול להיות שאפשר לסגור את זה... זה הבן אדם השלישי. תגיד, אם תיפול, זה יהיה נחמד נורא אם אני אתפוס אותך נופל בשידור חי. קפה שחור? יאללה. איך אתה מקלטת? לעוגות? רענן ו... פתאום? סוכר, יש בחצי. סיגר. אתה שם שכבה סוכר, שכבה קפה. שכבה סוכר, מחכה כמה ימים.